שלום לכם, אנחנו קוראים היום את פרק ל"ז מחלק ב' של מורה נבוכים, ואנחנו באמצע הדיון על הנבואה. ראינו שרמב"ם מייחד את נבואת משה, והופך אותה למשהו מאוד מוזר עם ארבעה עניינים שונים שהוא מייחד, ומגדיר את נבואת משה כמשהו חריג מאוד. וגם ראינו שבפרק הקודם, בפרק למד וב, שהנבואה היא בעצם סוג של שפע, שופע, אומר לנו רמב״ם, מן האל, באמצעות השכל. ועכשיו אנחנו ממשיכים ודנים בעניין הנבואה. אני אקרא. בסדר. למד זין. ראוי שתשים לבך לטבע המציאות. באותו שפע אלוהי המגיע אלינו, אשר בו אנו משכילים, ואשר בו אנו שונים במעלתם של השכלים שלנו. כי יש שמשהו ממנו מגיע אל אדם כלשהו, ושיעורו של הדבר המגיע, יהיה בו כדי להביאו לידי שלמות, ולא יותר. ויש שמה שמגיע אל אדם, יהיה בו כדי להביאו לידי שלמות ולשפוע ממנו כדי להביא את זולתו לידי שלמות. השפע זה דבר שיכול לזוז. זאת בדומה לדבר הנוהג בנמצאים כולם, שיש מהם המגיע לשלמות המנהיגה את זולתו, ויש מהם שאינו מגיע אלא לשלמות במידה כזאת שהוא יהיה מונהג על ידי זולתו, כפי שהסברנו. זה דבר ידוע. שלמות כאן, הכוונה זה פוזיציה אונתולוגית מסוימת של הדבר, היכולת מסוימת של הפוטנציאל של הדבר. יפה. שחד שיש פוטנציאל מספיק לעצמו, אחד פוטנציאל מספיק גם להעניק לאחרים. מה שיותר מעניין זה בדיוק זה העברה הלאה, זאת אומרת שאדם שפע, זאת אומרת התבונה, הידע, אני לא מעין לקרוא בזה חינוך, שאפשר להעביר הלאה. אמביציה, אמביציה, מנהיגות אולי. יפה. לאחר הדברים האלה, דע לך שכאשר השפע השכלי הזה שופע על הכוח המדבר בלבד, ודבר ממנו אינו שופע אל הכוח המדמה, אם בשל מיעוט הדבר השופע, ואם בשל פעם בכוח המדמה... הרגם. מה? הרגם. ואם בשל פגם בכוח המדמה מטבע הבריאה, אין הכוח המדמה יכול לקבל את שפע השכל. זאת היא קבוצת החכמים בעלי העיון. כלומר, רמב״ם פה מתחיל לייצר עכשיו קטגוריות שונות. החכמים בעלי העיון. וכאשר השפע הזה הוא על שני הכוחות גם יחד, כוונתי למדבר ולמדמה, כפי שביארנו, וביארו פילוסופים אחרים, והכוח המדמה הוא בשיא שלמותו, מטבע בריאתו, הרי זאת קבוצת הנביאים. כלומר, אז מנהיג זה רק... הנביא זה גם שכל וגם דמיון. החכם, הפילוסוף, זה כוח מדבר בלבד, והנביא זה מדבר עם דמיון. אם מדבר פלוס דמיון. כן. כאשר השפע הוא על הכוח המדמה לבדו, ואי ספיקותו של הכוח המדבר היא מטבע הבריאה, או משל, או בשל מיעוט התרגול, הרי זאת קבוצת מנהיגי המדינות, וחוקקי החוקים, מגידי העתידות, המנחשים ובעלי חלומות האמת, וכן אלה העושים נפלאות בתחבולות מוזרות ומלאכות נסתרות, אם שאינם חכמים, הם כולם מן הקבוצה השלישית הזאת. כלומר, מה חסר להם? כוח מדבר. שכל. יש להם הרבה דמיון. האיזון בין הדמיון לשכל הוא שיש להם דמיון ויש להם שכל, אבל לא מספיק שכל. יפה מאוד. ראוי שתדע, אלא נכון, שלחמה מאנשי הקבוצה השלישית הזאת, קוראים דמיונות מופלאים, חלומות ותמהונות במצב יקיצה. מעין מראה הנבואה, עד שהם חושבים עצמם נביאים. הם מתפעלים מאוד מאותם דמיונות שהם משיגים, וחושבים שבאו להם חוכמות לא בהוראה. הם גורמים לבלבולים גדולים בעניינים עיוניים גדולים. הדברים האמיתיים מתבלבלים להם בדברים הדמיוניים, בלבול מופלא. כל זאת בשל עוצמת הכוח המדמה וחולשת הכוח המדבר. או מכיוון שאין בהם כוח מדבר כלל. כוונתי שאין הוא יוצא לפועל. כמובן אין דבר כזה מישהו שאין לו כוח מדבר כלל. כל בני אדם בעלי תבונה מסוימת לדעתי. זה קצת
הקצנה. ידוע שבתוך כל אחת משלוש הקבוצות האלה יש הבדלי מעלה רבים מאוד. כל אחת משתי הקבוצות הראשונות... הוא זנח פה לגמרי את הספקנות הנודעת שלו. למה? אבל כי הוא אומר זה ככה וככה, והוא לא נותן פה שום מקום לספק ש... למשהו שהוא לא מגיע דרך השכל, שיהיה בו איזושהי אמת. אני לא חושב שהוא היה שם אי פעם. ספקנות, במובן הזה שמשהו שמגיע מלבד תבונה, אני לא חושב שהוא היה שם אי פעם. ספקנות ביחס למה? לא, הספקנות יכול להיות במובן הזה שאתה לא יכול להשיג. לא במובן הזה שיש לך כוח השגה מכיוון אחר. מעולם רמב״ם לא אמר שיש יכולת השגה שאיננה תבונית. אלא שיש ספק בדבר היכולת שלך להשיג in general. אבל הספקנות שלו חלקית מהבחינה הזאת. אז זה נכון, אבל זה לא נכון שרמב״ם... סלקטיבית. כן. אבל הוא גם אוניברסליסט, כאילו הוא חושב שכולם יכולים, יש להם את היכולת להגיע לכוח ונדבר. יפה מאוד. הוא נטורליסט. זה נטורליסט. בגלל שהוא חושב שזה עניין טבעי. בניגוד לכוזרי למשל. בדיוק, זה עניין טבעי של השכל. כל אחד עם השכל שלו יכול להגיע, או יותר או פחות. זה עניין טבעי. בדיוק. הוא אומר על אריסטו שהוא הגיע לשלמות התכלית. אבל זה טבעי, זה טבעי. זה לא איזה ניחת על אדם סתם כך מחייו. בהנחה ויש לך את הנתון הגנטי הזה, אז אם תתאמין מספיק, אז יהיה לך. בדיוק, זה נטורליסטי. אז יפה, ידוע שבתוך כל אחד יש הבדל. הספקנות היא ביחס לתפיסת אלוהים. כשלעצמו אתה לא יכול לתפוס אותו. יאללה. יכול להבין את קיומו. בואו נסיים את הפרק. השפע המגיע לכל קבוצה מהם יהיה בשיעור המביא את האדם לידי שלמות ולא יותר. או בשיעור שיהיה עודף לאחר שיביאו לשלמות. ויביא את זולתו לידי שלמות. אדם שיש לו שפע שופע עליו. בשכל רב, אז הוא יכול להעביר את זה אל זולתו, כלומר, להיות מורה, ללמד. כן. כך בקבוצה הראשונה, והם החכמים, יש אדם ששיעור משהו שופע על כוחו המדבר, יספיק לעשותו בעל חקירה והבנה, והוא יכיר ויבחין, ולא יתעורר ללמד את זולתו, ולא לחבר ספרים. הוא לא ירגיש תשוקה לכך. ולא תהיה לו יכולת לעשות זאת. ויש מי שמה ששופע עליו, שיעורו, כלומר כל כך הרבה, יניע אותו בערך רך לחבר ספרים וללמד. כן, הדבר בקבוצה השנייה. יש נביא שתבוא לו התגלות, שתביא אותו לידי שלמות, ולא יותר. יש נביאים שכאילו הם היו שלמים וחלס. ויש מי שיבוא עליו מה שיחייב אותו לקרוא. את בני האדם אל האמת וללמדם. והוא משפיע עליהם משלמותו. יש נביאים שכל כך הרבה שפע שפע עליהם, שהיה בהם צורך לעשות תיקון באחרים. כלומר, הדרגה היותר גבוהה של השלמות בהכרח מחייבת... מנהיגות. יציאה לזולת. מנהיגות. מעורבות פוליטית. מנהיגות, יפה מאוד, נכון. הרי שהתברר לך, שלולי אותה שלמות יתרה, לא היו מחנסים... יתרה. לא היו מחנסים... את החוכמות בספרים, והנביאים לא היו קוראים את בני האדם לדעת את האמת, כי חכם לא יחבר חיבור לעצמו, ללמד את עצמו את מה שהוא כבר יודע, אלא טבעו של השכל הזה הוא כזה, שהוא שופע תמיד ונמשך ממקבל שפע זה אל מקבל אחר, עד שהוא מגיע אל אדם שהשפע אינו יכול לעבור ממנו, אלא רק מביא אותו לשלמות, כפי שהמשלנו באחד מפרקי ספר זה. בפרק י' דיברנו על זה, נכון, עכשיו אני נזכר. לא משנה, המשל הזה, שאדם מקבל, ואז הוא סופג, וזה מספיק לו. ויש אדם ששופע עליו כל כך הרבה שהוא צריך להעביר. זה לא כל כך תלוי באדם גם. למה לא? זה, שים לב, זה לגמרי תלוי באדם. מה שרמב״ם אומר פה, שהשפע השופע תלוי באדם, ולא תלוי בשפע השופע. השפע הוא שופע, הוא טוטלי, הוא נצחי. לא, אבל למשל כמו הוא כזה... הוא מושלם. שאתה נקטה כמו כוס שמלאים אותך, אז הוא מילא אותך עד לכאן, ויש כאלה שהוא מלא אותו הרבה יותר. אבל זה לא פעולה של השפע אודותך, אלא השפע הוא מושלם, הוא נצחי, הוא שלם, הוא טהור.
כן, אני מבין, זה הנתון הזה. האדם הוא זה שיכול בכוחותיו לקבל יותר שפע או פחות שפע. אבל זה תכונות של הנפש. אבל זה מאוד משמעותי ההבדל מאיפה זה בא. זה בא מלמטה או בא מלמעלה? ואני כל הזמן מראה שזה בא מלמטה. זה מה שרמב״ם אומר. בוא נסיים. הוא לא אומר את זה ככה. הוא אומר את זה חד משמעית. אתה יכול להבין את זה ככה, אבל זה לא... לא, כי ההקשר הוא ברור, אנחנו נראה את זה מלפנים, מבחוץ ומבפנים. הרי... זה מחייב למי שהגיע לו... בואו נמשיך. למי שהגיע לו, שיעור נוסף. נכון, שהגיע לו. האדם בתבונתו מגיע לו. הוא דטרמיניסט. הגיע לו. רמב"ם הוא דטרמיניסט. זה לא כל כך תלוי בך. אני לא מסכים איתך. לדעתי. לא מסכים איתך. בוא נקרא את הפרק עד הסוף, ואז נהיה דיון. אתה משליך את רמב״ם... אתה משליך את ספינוזה על רמב״ם. לא, אין קשר. אתה משליך את הרמב״ם של שמונה פרקים לרמב״ם של מורה נבוכים. לא, אני אומר שרמב״ם אומר דברים שהם נטורליסטים. בני אדם יש ביניהם שונות. אם הוא נטורליסט, הוא בהכרח דטרמיניסט. בני אדם יש ביניהם שונות, תבונתה מאפשרת להם להכיר את השפע יותר, ואם כן, אז לשפוע יותר, ואלה הדברים הפשוטים כהווייתם. ומיד נתווכח על זה. בוא נסיים רגע את הפרק. טבעו זה מחייב למי שהגיע לו שיעור נוסף זה של שפע, שיקרא את בני האדם, אל האמת כמובן, בהכרח. בין אם יקבלו ממנו ובין אם לא יקבלו ממנו. אפילו ייפגע בגופו. עד כדי שמצאנו נביאים שקראו את בני האדם אל האמת עד אשר נהרגו. השפע האלוהי הזה מניע אותם. ולא נותן להם לשקוט ולא לנוח בשום אופן, אף אם פוגעות בהם פורענויות. מדהים. שפינוזה כועס וצוחק על אלה שמתאבדים בשם השם. נכון. שפינוזה ביטל, בחמאגרות, שפינוזה בחמאגרות. ביטל את הזה, אבל רמב״ם עדיין נאמן לרעיון המסורתי של נבואה, למרות שהוא שהיא בעצמו, תוססת. למרות שהוא בעצמו כנראה, כשהוא היה צריך לברוח מהרוח הדון, התאסלם. בסדר. אבל הוא נאמן לרוח הזו של המקרא. זה מה שיפה. והם צריכים לעצור אותו. כשרצחו את דוד. ה... דוד. הנה, הנה, לכן מוצא את השרמיהו, עליו השלום, אמר... אמר... הבעלים שלו. הבעל בית שלו. ירמיהו, עליו השלום, אמר מפורשות, אומר רמב״ם. כן? שבגלל ההשפלה שפגעה בו מאותם עבריינים וחופרים שהיו בזמנו, ביקש להסתיר את נבואתו ולא לקרוא אותם אל האמת אשר דחו אותה. ולא יכול. הוא אמר... כי היה דבר אדוני לי לחרפה ולקלט כל היום. ואמרתי, לקלס, סליחה. כל היום, ואמרתי, לא אזכרנו ולא אדבר עוד בשמו. והיה בליבי כאש בוערת, עצר בעצמותיי. עצור בעצמותיי. עצור, אני, סליחה שאני, אומר לכם, עצור, אני כבר לא רואה. ונלעיתי חלקל ולא אוכל, חלקל ולא אוכל. וזאת היא המשמעות דברי הנביא... זה בער בו, זה בער בו. בוודאי. וזאת היא המשמעות דברי הנביא האחר, אדוני אלוהים, דיבר מי לא ינבא, עמוס אומר. דע זאת איפה, אומר רמב״ם. שזה פועם בך, אתה חייב... בקיצור, השפע, הנביא קולט אותו, והוא שופע כל כך בהתאם לרמתו ודרגתו, ואז הוא חייב להעביר את זה. זה הנביא. חכם קולט את זה וגם מלמד. יש פה נטורליזציה... של מהלך התבונה, של התבונה. יש פה נטורליזציה, ואנחנו רואים, אי אפשר למלט מהעניין הזה, שרמב״ם מדבר אל השפע כתבונה, כיכולת להכיר, הכרה. לא, זה יותר אנתרופולוגיה, זה מה שהוא עושה פה. המבנה הנפשי שלנו, המבנה הנפשי שמאפשר לאדם אחד להיות ככה, ולאדם אחר להיות... אני חושב שיותר הוא עושה כאן התאמה של השונות בין הנביאים, שהוא רואה במקרא, והוא רוצה להגיד, שמזה אפשר להבין שהשונות הזו מייצגת מציאות של שפע. הוא גם מציג את היתרון של הנביא על פני החכם, שזה התוספת של הכוח המדמי על השכל. נכון. כלומר, כוח מדמי סתם זה צורה בלי החומר, אבל החומר בא ונותן לך את ההצרנה של הצורה בתוך החומר עושה. אתה יכול לצייר לך... הדמיון מאפשר לך גם לסחוף. להמחיש. כן, להמחיש, יפה מאוד. לחבר בו, לצור כישורים, לצור משהו חדש. תחשבו על זה ברמה קנטיאנית. לחכם יש רק את הקטגוריות. לנביא יש את הקטגוריה ואת ההסתכלות. יפה מאוד. עד כאן קראנו פרק... יכול להמחיש את זה יותר טוב. עד כאן קראנו פרק למד זין.